היו צדיקים. מה יהיה עם הרעידות אדמה בארץ ישראל? הגמרא אומרת, מה זה רעידת אדמה? גואה. ככה בלשון הגמרא, רעידת אדמה נקראת גואה. מה זה גואה? אומרת הגמרא, במסתרים תבכה נפשי. מתי שהקדוש ברוך הוא רואה צער של יהודים, הקדוש ברוך הוא נכנס לחדר בשמיים שקוראים לו מסתרים, והקדוש ברוך הוא בוכה ויורד דימה לים, והדימה הזאת עושה רעידת אדמה. אז אם כך, כל פעם שיש רעידת אדמה, סימן שהקדוש ברוך הוא בצער, והקדוש ברוך הוא מוריד דימה, והדימה הזאת ירדה לעולם, והדימה הזאת עשתה רעידת אדמה. כך אומרת הגמרא. ועל פי הקבלה, כל פעם שיש רעידת אדמה, צריך לדעת שאיזה שלטון עומד ליפול, איזה מלכות עומדת ליפול, זה מסמן על משהו גדול שעומד ליפול, להתחלף מן העולם. כל סימן שהשם עושה בעולם, יש לו משהו. רעידת אדמה זה, על פי הקבלה, מורה משהו עומד להתחלף. וזה מורה שהקדוש ברוך הוא בוכה בשמיים ומסתרים תבכה נפשי. זה מראה שהימים הם לא ימים רגילים, לא ימים פשוטים, זה ימים שהם ימים לא קלים לעם ישראל.